אוקיי, עכשיו אנחנו לומדים בהצפה של משוואת גלים דו-ממדית. אנחנו כבר למדנו בהצפה של משוואת חום דו-ממדית, אז יש שינוי קטן, שכאן זה d בריבוע u חלקי dt בריבוע במקום du dt, אוקיי, זה כמו חד-ממדי, וכאן זה אותה כמות, זה a בריבוע כפול זה על הפלסיה, אוקיי? אז יש לנו, אנחנו מסתכלים על זה במלבן, ויש לנו תנאי שפה, יודעים שזה שווה ל-0 על כל הצלעים של, כל הצלעים, בעצם השפה של המלבן, ויש לנו גם שני תנאי התחלה, u של x של 0, x0y שווה ל-phi 0 של xy, ו-du dt של x0 של xy0 שווה ל-phi x של x של y, ופי אחד זה פונקציית C1 לפחות למקוטעים. אוקיי, אז לפתור את זה, אנחנו משתמשים באותה טכניקה של תשלום החום, רק שיש דברים כאלה שזה ילך יותר מהר, שנוכל להשתמש בדברים שכבר ראינו. אוקיי, אז אני מוחק את זה, אוקיי, ואז אנחנו משתמשים עוד פעם בטכניקה של הפרדת משתנים. אוקיי, הפרדת משתנים, זאת אומרת שכותבים עוד פעם ש-u של x, y, t, אוקיי, זה שווה ל-z של x של y, t של t. אוקיי, אז באותה מידה אנחנו גוזרים את זה פעמיים לפי t, אז פעמיים לפי t זה z של x, y כפול t שני תגים של t, אוקיי, וגוזרים את זה גם פעמיים לפי x או לפי y. נכתוב רק לפי x, שזה אותו דבר לפי y, d בריבוע u חלקי dx בריבוע, אז זה יהיה dz של xy, dx בריבוע, אוקיי, כפול t של t. אוקיי, אז עכשיו נציב את הדברים האלה במשוואה, אוקיי, שאנחנו מחפשים פתרון. אוקיי, אז אני מוחק את זה, בתנאי שפה, נשתמש בתנאי שפה ואחר כך. אוקיי, אז מה אני מקבל? אני מקבל ש-d בריבוע u dt בריבוע, זאת אומרת zx של y t שני תגים של t, אוקיי, זה שווה ל-a בריבוע, d בריבוע u חלקי dx בריבוע, זאת אומרת הדבר הזה, dz של x של y dx בריבוע t של t, פלוס אותו דבר d בריבוע u dy בריבוע, זאת אומרת dz, כאן זה d בריבוע, סליחה לסימון, אוקיי, d בריבוע z של x של y dy בריבוע, t של t, זאת אומרת שכאן אפשר לכתוב את זה, a בריבוע d בריבוע חלקי dx בריבוע, פלוס d בריבוע z חלקי dy בריבוע, t של t. בעצם זה אותו דבר ממה שעשינו עם החום, חוץ מכאן זה t שני תגים של t. אוקיי, אז מה אפשר לעשות? אפשר לחלק את שני הצדדים האלה, אוקיי, על ידי, אוקיי, אנחנו כאן נחלק את שתי הדברים האלה על ידי a בריבוע, z של x של y, t של t. a בריבוע, z של x של y, t של t. אוקיי, אנחנו אותו דבר רוצים שיהיה מקום אחד שיהיה רק x ו-y, ומקום שני אנחנו רוצים שיהיה רק t. אוקיי, אז כאן מקבלים t שני תגים של t, a בריבוע t של t, אוקיי, זה יהיה שווה למה? ל-d בריבוע z חלקי dx בריבוע, פלוס d בריבוע z חלקי dy בריבוע, כל זה חלקי z של x של y. אוקיי, בסדר? זה ממש מה שעשינו, למעשה זה חזרה. אוקיי, אז רק שכאן, לשים לב שעכשיו זה t שני תגים של t, זה הבדל היחיד. אוקיי, אז זה, יש תלות רק ב-t, תלות רק ב-t, וזה יש תלות, הדבר הזה יש תלות רק ב-xy, אוקיי? לכן, הכמויות האלה הן קבועים, ואנחנו כותבים שזה יהיה שווה למינוס למדה. וכאן מה אנחנו מזהים? בדיוק אותו בהצפה, שכבר למדנו בחום, d בריבוע u dx בריבוע, פלוס d בריבוע z dy בריבוע, פלוס למדה z של x של y, שווה ל-0, ובגלל שלנו אותם תנאי שפה,
אז יש לנו עוד פעם תנאי שפה, אוקיי, אנחנו לא צריכים לחשב, זה אותו דבר. אז יש לנו z של 0 של y שווה ל-l, z של n של y שווה ל-0, אוקיי, z של x של 0 שווה ל-0, ו-z של x של m שווה ל-0, אוקיי? אבל הדבר הזה, אנחנו כבר פתרנו. כן, אז לא נפתור את זה עוד פעם, כן? אנחנו נסמוך על מה שעשינו בחום, אף על פי שאם זו שאלה במבחן או בעבודה, אז צריך להסביר כל מה שעשינו בחום. אבל כאן אנחנו לא נעשה את זה עוד פעם, אוקיי? רק לזכור, מה שעשינו, עשינו עוד פעם הפרדת משתנים, כתבנו ש-z של x של y רק בעל פה, אוקיי? זה x של x, y של y, וקיבלנו שתי בעיות שפה. במשתנה אחד, אוקיי? ואז קיבלנו את הערכים העצמיים של הבעיה, ומה אין הערכים העצמיים, זאת אומרת עכשיו זה הערכים העצמיים של הבעיה שלנו, הבעיה ההתחלתית, אוקיי? זאת אומרת, פותרים כמו בחום, כאן ממש אין שום שינוי, כן, אתם רואים השינוי זה כאן, אוקיי? כמו בחום, ומקבלים, אז חישבנו את הערכים העצמיים, אוקיי, הערכים העצמיים זה למדה K, אוקיי, שהוא שווה למה? ל-K בריבוע, פאי בריבוע, חלקי L בריבוע, פלוס N בריבוע, פאי בריבוע, חלקי M בריבוע, אוקיי, כאשר K הוא שווה 1, 2 וכו', וכאשר N הוא שווה 1, 2 וכו'. אוקיי? אז פשוט, וכאן סליחה זה למדה kn, אוקיי? בגלל שיש שני אינדקסים, אוקיי? אז הדבר הזה פשוט אין שום שינוי, וגם הפונקציות העצמיות אין שום שינוי, אוקיי? מה הם הפונקציות העצמיות? אוקיי? זה zk של n, אוקיי? זה שווה למה? לסינוס k פאי x חלקי l, כפול סינוס n פאי y, חלקי L, אוקיי? זה פונקציה כזאת כn, אני מזכיר, זה פונקציה של שתי, זה כמו zxy, רק שמסתכלים אינדקס kn, אוקיי? אז זה כל הפונקציות עצמיות, אוקיי? עם אותם אינדקסים. k שווה 1, 2 וכו', n שווה ל 1, 2. אוקיי, אז כאן עשינו את זה ממש הרבה יותר מהר, שכבר ידענו את ה... כבר עשינו, אז ידענו את הערכים העצמיים והפונקציות העצמיות, אבל בצורה כללית, יכול להיות שזה משהו שונה, יכול להיות ש-0, שזה מתחיל כאן מ-0, יכול להיות שכאן יש קוסינוס, יש כל מיני מצבים, זה תלוי בתנאי שפה בהתחלה. כאן השתמשנו בתנאי דיריקלי, אבל יכול להיות שאם יש איזו נגזרת חלקית בתנאים, זאת אומרת איזה סוג של נוימן, אוקיי, בתנאי שפה, אז זה יהיה כאן שונה. אבל כן אנחנו אמרנו שאנחנו מסתכלים שהפתרון שמחפשים היא שווה 0 על כל הגבול של המלבן, אוקיי? אז בעצם מה נשאר לנו עכשיו לעשות? אנחנו יודעים ולוקחים את זה, אוקיי, בחזרה, אנחנו חישבנו, אוקיי, ואנחנו יודעים בעצם ש-t, שני תגים של t, חלקי a בריבוע t של t, זה שווה למה? למינוס למדה k, אוקיי, זה מה שראינו, אוקיי, אז עכשיו זה מינוס למדה k, אוקיי, שיש שני אינדקסים, אני מזכיר, אז בעצם יש לנו t, שני תגים של t, פלוס למדה kn, a בריבוע, t, kn של t, אוקיי, אני כותב הכל עכשיו ב-kn, אוקיי, kn, אוקיי, כל kn זה מתאים ללמדה kn, kn כאן, אוקיי, אז הכל kn, אוקיי, וזה שווה ל-0. אוקיי, אז מה אני מזהה כאן? אני מזהה משוואה ליניארית הומוגנית מסדר שני, מקדמים קבועים. עשינו את זה כבר הרבה פעמים, ואנחנו יודעים את הפתרון הכללי. מה זה הפתרון הכללי? זה t-kn שווה ל-a-kn קוסינוס של שורש של הדבר הזה, של למדה kn, שורש של a בריבוע, זאת אומרת a, ש-a הוא חיובי, אוקיי, t פלוס b-kn, סינוס, סליחה, זה שורש של למדה kn, אוקיי, סינוס של שורש של למדה kn a-t. אוקיי, אז מצאנו את ה-t-kn, אוקיי, אז מה שנשאר לנו עכשיו, אפשר לכתוב את התבנית, אוקיי?
כל מה שנשאר לנו, אוקיי? שאנחנו יודעים עכשיו, אוקיי? יודעים ש-U של X של Y של T, אוקיי? אז מה זה יהיה? זה יהיה שווה לסיגמה מ-K שווה ל-1 עד פלוס אינסוף, סיגמה מ-N שווה ל-1 עד פלוס אינסוף, של ZKN של XY, TKN של T, אוקיי? שאנחנו יודעים שכל פתרונות UKN של X של Y של T שהוא שווה ל-ZKN XY כפול TKN של T, אנחנו יודעים שזה פתרון, אבל אנחנו רוצים לחפש את הפתרון היחיד שמקיים את התנאי ההתחלה. אוקיי, אז עכשיו נכתוב את זה בצורה מפורשת. אוקיי, אז אני מוחק מה שיש כאן. אוקיי, אז מה אני מקבל? אני מקבל ש-U, X, Y, T זה סיגמה מ-K שווה ל-1 עד פלוס אינסוף, סיגמה של מ-N שווה ל-1 עד פלוס אינסוף, אוקיי, של מה? של הדבר הזה, AKN של TKN של T, זאת אומרת, כן, כאן זה ה-TKN של T, אוקיי, אז של AKN קוסינוס של שורש למדה KN AT, אוקיי, כאן אני עושה סוגריים, פלוס BKN סינוס שורש של למדה KN AT, ואני מכפיל את כל זה על ידי הפונקציות עצמיות, אוקיי, זאת אומרת, אוקיי, אני יכול למחוק את זה עכשיו, אוקיי, כאן אני סוגר את הסוגריים, זה כפול סינוס K פאי X חלקי L, סינוס N פאי Y חלקי L, אוקיי, אז זה התבנית שלנו, אוקיי? זה התבנית של פתרון בצורה כללית, אוקיי? אבל יש לנו פתרון יחיד, אז צריך למצוא AKN ו-BKN. אז AKN זה יהיה ממש פשוט, זה יהיה אותו חישוב שעשינו, אוקיי, אני מחלק את זה עכשיו בחום, זאת אומרת שנשתמש בתנאי ההתחלה הראשון, ולמצוא BKN אז נשתמש בתנאי ההתחלה השני. אוקיי, אז יודעים ש-U של X של Y של 0, אוקיי, מצד אחד זה שווה לזה, כשכותבים ש-T שווה ל-0, זאת אומרת זה סיגמה מ-K שווה ל-1 עד פלוס אינסוף, סיגמה מ-N שווה ל-1 עד פלוס אינסוף, אוקיי, של AKN, אוקיי, זה שווה ל-1, כל זה שווה ל-0, סינוס K פאי X חלקי L, סינוס N פאי Y חלקי M, אוקיי, וזה שווה ל-פאי אפס של X של Y. על זה כבר עשינו, ממש בחום, עשינו בדיוק את הדבר הזה. ראינו שאפשר לשים סוגריים ולראות שהפונקציה הזאת, אם מפתחים לפי הסינוסים רק לפי X או Y, אוקיי, זה תלוי באיזה כיוון, איזה משתנה בוחרים. אז בעצם אפשר לחשב את המקדם הזה, ואחר כך מוצאים עוד פיתוח פוריה לפי הסינוסים, ומוצאים את הפתרון, אוקיי, שאני נותן עכשיו, אוקיי, שזה, אז לחזור על החום, אוקיי, שזה AKN שווה ל-4, LM, אוקיי, אינטגרל מ-0 עד M, אוקיי, 0 עד M, אינטגרל מ-0 עד L של פאי 0 של XY, אוקיי, כפול סינוס K פאי X חלקי L, סינוס N פאי Y חלקי M, אוקיי, כפול dx dy, אוקיי, dx dy. אוקיי, אז אנחנו עכשיו יודעים בצורה חד משמעית את ה-AKN, אוקיי, אז מה שנשאר לנו עכשיו זה למצוא רק את ה-BKN. אז ה-BKN, כן, איך עושים? אז אוקיי, אז אולי אני מוחק את זה, אבל בכל מקרה הנוסחה הזאת זה ממש אותה נוסחה שחישבנו בחום, אוקיי? זה 4 חלקי, בכל מקרה אתם יכולים להסתכל על הדברים האלה בקובץ המצורף, אוקיי? אז אני מוחק את זה, ועכשיו אנחנו מסתכלים לתנאי ההתחלה השני, סליחה. אז זה du dt, אוקיי, של x, y, 0, אז נתחיל לגזור ב-t את התבנית, ואחר כך נסיב t שווה ל-0, אוקיי?
אז זה, אם אני גוזר את זה, אז זה סיגמה מ-K שווה ל-1 עד פלוס אינסוף, אני גוזר לפי T, אוקיי? סיגמה מ-N שווה ל-1 עד פלוס אינסוף, אז אני חוזר רק את החלק הזה, אוקיי? שכאן יש רק X ו-Y, אוקיי? אז כאן זה קוסינוס, וכל הזמן חוק השרשרת מוצאים שורש של למדה כ-N, A, אוקיי? של שורש של למדה כ-N, A, אוקיי, כפול, אוקיי, A, K, N, אז כאן יש מינוס, אוקיי, שגוזרים קוסינוס, מינוס A, K, N, סינוס, שורש של למדה K, N, A, T, אוקיי, פלוס, אז כאן גוזרים פלוס B, K, N, אוקיי, הסין זה גוזרים זה קוסינוס, שורש של למדה K, N, A, T. אוקיי, כל זה כפול סינוס K פאי X חלקי L, אז סליחה, כאן זה חלקי M השני, אוקיי, לתקן כאן, אני מקווה שזה המקום היחיד שעשיתי את זה, אוקיי, אז אוקיי, זה התבנית, אוקיי, כאן זה ממש M, לתקן את זה, אז עכשיו כפול סינוס n פאי y חלקי m, אוקיי? ואז עכשיו אנחנו נציב את זה ב-0, אוקיי? אז מה נמצא? אוקיי? אנחנו נמצא du חלקי dt של x, y, 0, אוקיי? יודעים שזה פאי 1 של x, אבל חוץ מזה, מכאן, יודעים שזה שווה לסיגמה מ-k שווה ל-1 עד פלוס אינסוף, סיגמה מ-n שווה ל-1 עד פלוס אינסוף, אוקיי, של שורש למדה k-n, a, אז כל זה 0, זה סינוס, כל זה b-k-n, סינוס k פאי x חלקי l, סינוס n פאי y חלקי m, אוקיי? זה חלקי m, אוקיי, תמיד ב-y, אוקיי, אוקיי, אז עכשיו הדבר הזה הוא שווה לפאי 1 של x, נכון? לכן סיגמה מ-k שווה ל-1 עד פלוס אינסוף, אוקיי, של סיגמה של n1 עד פלוס אינסוף, של שורש של למדה kn כפול a כפול b kn, סינוס, אוקיי, k פאי x חלקי l, סינוס n פאי y חלקי m, אוקיי, אז זה שווה, אנחנו יודעים, לפאי 1 x של y, אוקיי, זה התנאי ההתחלה השני, אוקיי? אז את זה אפשר לפתור, למצוא עכשיו bien בקלות, אוקיי, למה? אותו דבר, אנחנו כבר עשינו את החישובים האלה, אוקיי, רק שבמקום a-kn, צריך לכתוב שורש של למדה kn, a, b, kn, ומוצאים מה שרוצים, אוקיי? זאת אומרת, אתם זוכרים, עושים פעמיים פיתוח פוריה לפי הסינוסים, ואז מה מוצאים? מוצאים שלכן שורש של למדה kn, a כפול b kn, אוקיי? אז למה זה יהיה שווה? אוקיי? זה יהיה שווה ל-4lm, אינטגרל מ-0 עד m, אינטגרל מ-0 עד l, אוקיי? של פאי 1 של x, y, אוקיי? זה הפאי 1 הזה, אוקיי? סינוס k פאי x חלקי l, סינוס n פאי y חלקי m, אוקיי? dx, dy, אוקיי? dx, dy, אוקיי? אז לכן, אוקיי? אז b כn למה הוא שווה? אוקיי? תסתכלו, צריך רק בעצם לחלק את זה, אז אני אעשה את זה כאן, אוקיי? אז b kn, למה הוא שווה? הוא שווה, אז אני אכתוב את זה כאן, אוקיי? אז b kn, אוקיי? מה הוא שווה? אז b kn, אוקיי? הוא שווה לזה 4 חלקי lm, אוקיי? רק שצריך לחלק, אוקיי? גם על ידי a שורש של למדה kn. אוקיי, אז אתם רואים,
אוקיי? שבעצם מוצאים את A-K-N ו-B-K-N בצורה חד משמעית. אני רק מקווה שב-A-K-N, כאן כתבתי גם סינוס N פאי Y אחרי K-M ולא L. אוקיי? אז זהו, סיימנו. סיימנו החלק על בעד שפה של משוואת גלים דו-ממדית. אוקיי? אתם רואים, בעצם זה כמעט אותו דבר של בעד שפה חום, רק שזה טיפה יותר ארוך, שיש שני תנאי התחלה.